קשר העין הוא היסוד לכל התקשורת שלנו עם הכלב. אנחנו מלמדים למעשה את הכלב להביט בנו ולשאול מה עושים עכשיו. הגענו למעבר חצייה, לא לשבי, מבט. ברגע שהיא מסתכלת עליי, אוקיי, אנחנו יכולים לעבור. קשר עין היא לא פעולה טבעית לכלב, היא פעולה נלמדת, ואתם יכולים ללמד את הכלב שלכם, כן ליצור אתכם קשר עין, על מנת לשאול אתכם מה עושים עכשיו. מבט. טוב. חשוב מאוד לתגמל את הכלב על כל קשר עין ספונטני שהוא יוצר איתנו. הכלב מסתכל עלינו, תמיד יהיה פרס. חכו לרגע הנכון. כשהכלב מביט בכם בעיניים, זו הנקודה בה אנחנו צריכים לתת את הגמול. העריכו את משך הזמן בו הכלב מביט לכם בעיניים, מבט, עד לרגע בו אתם נותנים את החיזוק.